אז האם יצא לכם פעם להרגיש קצת אבודים בתוך המחשבות שלכם? היום אנחנו הולכים לצאת למסע. מסע אל תוך התודעה, דרך מסמך מרתק שנקרא הגילוי הפנימי. זו בעצם חקירה מאוד אישית, מאוד נוגעת ללב, אל תוך מי שאנחנו באמת. ודבר ראשון, חשוב להבין שמה שאנחנו צוללים אליו כאן זה לא עוד איזו תיאוריה יבשה. המקור מתאר את עצמו כטקסט חי, ממש מסמך חיים. תחשבו על זה כמו על יומן מסע אישי אל נבחי הנפש, משהו שנולד מתוך חוויה אמיתית וכנה. אוקיי, אז מאיפה מתחילים דבר כזה? הצעד הראשון, לפי הטקסט, נובע מתחושה שרובנו מכירים טוב מדי. תחושה של בלבול, והרצון הזה העמוק, פשוט להבין את עצמנו קצת יותר טוב. נקודת ההתחלה, כמו שמתואר שם, היא מקום של חוסר ידיעה כמעט מוחלט. שאלות כמו מי אני בכלל ולמה אני סובל. ובנקודה הזאת, הכתיבה הופכת להיות הרבה יותר מפעולה טכנית. היא הופכת לכלי טיפולי, לדרך לעשות סדר בכל הבלגן הפנימי, למצוא איזה רגע של שקט, ובסופו של דבר, להתחיל לרפא. וזה מביא אותנו לאתגר המרכזי שהטקסט הזה מציב. הרי אנחנו חיים בעולם שמציע פתרונות אינסטנט לכל דבר, נכון? אז למה לא פשוט לקחת תשובה קלה וזהו? למה לסבך? וכאן אנחנו מגיעים ללב העניין. תשובות פשוטות? בטח. הן יכולות לתת נחמה רגיעית, אבל הן מתוארות פה כמו דלתות שנתרקות בפני חקירה אמיתית. לעומת זאת השאלות, עצם פעולת השאלה היא מה שפותח את הדלת לצמיחה. והמסר פה הוא די מהפכני. לפעמים, השאלה הנכונה יכולה להיות הרבה יותר מרפאה מכל תשובה שאי פעם נמצא. אבל כמובן, השאלות האלה לא תמיד מובילות אותנו למקומות נעימים, וזה השלב הבא במסע, שלב שדורש אומץ. אומץ להסתכל ישר בעיניים לרגשות האלה, שבדרך כלל אנחנו עושים הכל כדי לברוח מהם. ומה שמעניין זה שהטקסט לא מגדיר את הפחד כאויב, הוא בעצם מתאר אותו כאינסטינקט הגנה טבעי ובריא. הבעיה מתחילה כשהוא יוצא משליטה, כשהוא מתחיל לנהל אותנו ופשוט מונע מאיתנו לחיות את החיים במלואם. והפחד הזה הוא אמן התחפושות. הוא לא תמיד יבוא ויצעק, אני מפוחד. לפעמים הוא יתחפש לצורך אובססיבי בשליטה, או לדחף הזה לרצות את כולם כל הזמן. הדחיינות הזאת, הפרויקט שנדחה עוד ועוד, יכול להיות שזה בכלל פחד מכישלון בתחפושת. אפילו תחושת שלווה מזויפת יכולה להיות מסך עשן שהפחד יוצר. נשמע מוכר? ובדיוק כמו הפחד, גם הכאב מקבל פה תפקיד חדש לגמרי. הוא לא סתם משהו רע שצריך להיפטר ממנו, הוא שפה. המקור מתאר אותו ממש כמו שליח מהעצמי הפנימי שלנו, שמביא איתו מסר חשוב, והאמת, כך נטען, מתגלה רק כשמפסיקים לברוח ומוכנים באמת להקשיב למה שיש לו להגיד. הנקודה הזאת היא קריטית. בואו נעצור עליה רגע. המקור מדגיש שרוב החיים שלנו, רוב מה שאנחנו עושים, קורה על טייס אוטומטי. אנחנו לא באמת בוחרים, אנחנו פשוט מגיבים. מגיבים לגירויים מתוך הרגלים ישנים. וזו בדיוק השאלה שמהווה את נקודת המפנה. היא הגשר בין התגובה האוטומטית לפעולה המודעת. כי אם הכל אוטומטי, אז איפה בכלל נמצא חופש הבחירה שלנו? והנה התשובה, והיא כל כך חזקה. חופש הבחירה האמיתי לא נמצא בחוץ, הוא נמצא בפנים. הוא פשוט לא קיים כשאנחנו עסוקים בלברוח מעצמנו. הוא נולד בדיוק ברגע הזה שבו אנחנו מחליטים בהחלטה אמיצה להפסיק לרוץ. וברגע הזה שהם מפסיקים לברוח, נוצר מרחב. וזה המרחב שמאפשר לנו להתעורר. מכאן אנחנו מגיעים לנקודת המפתח של כל המסע הזה, הרעיון של תודעה. התודעה היא המפתח לשינוי. אז זו שאלת $1,000,000, נכון? מה זו בכלל תודעה? לפי המקור הזה, ההגדרה שלה היא בעצם הבסיס לכל מה שיבוא אחר כך. אוקיי, ההגדרה הזאת כל כך חשובה. תודעה היא לא המחשבות שלנו, היא היכולת להתבונן במחשבות האלה מהצד. זה אותו רגע קטנטן של הפסקה, בין מה שקרה לנו לבין איך שאנחנו מגיבים. ברגע הזה, ורק בו, נולד הכוח לפעול אחרת, מתוך בחירה. אז איך מייצרים את המרחב הזה? ובכן, הטקסט מציע כמה שאלות ממש חזקות. אלו שאלות שדורשות מאיתנו כנות אכזרית. הן מכריחות אותנו להסתכל על המניעים האמיתיים שלנו, מעבר לסיפורים שאנחנו רגילים לספר לעצמנו. וכשהתודעה מתחילה להתעורר, באופן טבעי, עולה החיפוש אחר משמעות. אבל כאן, הטקסט מציע לנו לחשוב על זה אחרת. הוא אומר שהמצפן האמיתי לא נמצא בהישגים חיצוניים, אלא במצב הוויה פנימי.
זה רעיון עמוק שמאתגר את כל איך שאנחנו מסתכלים על החיים. הוא מציע שאירועים הם לא מקריים, אלא שיעורים שהנשמה שלנו בחרה. אולי העבודות השתנו ומערכות היחסים והמקומות, אבל השיעורים המרכזיים ימשיכו לחזור עד שנלמד אותם. שיעורים כמו האהבה עצמית, הצבת גבולות, או היכולת לשחרר שליטה. וכאן ההבדל הופך להיות ממש ברור. ייעוד חיצוני זה מה שכתוב בכרטיס הביקור שלנו. ייעוד פנימי לעומת זאת מתואר פה כמו תדר, האנרגיה שאנחנו פשוט מקרינים כשאנחנו פועלים מהמקום הכי אותנטי שלנו. זה לא משהו שצריך להוכיח לאחרים, זה משהו שמרגישים גם כשאף אחד לא מסתכל. וכל הדרך הזאת, מהשאלות הראשונות, דרך ההתמודדות עם הפחד והכאב, ועד למציאת התדר הפנימי, כל זה מוביל אותנו לתמצית של המסר. לרעיון המרכזי של כל המסע הזה. הכוונה של הכותב, כמו שהוא מצהיר, היא לא לשכנע או להוכיח שום דבר. המטרה היא הרבה יותר פשוטה והרבה יותר עמוקה, פשוט להזכיר לכולנו שאנחנו לא לבד במאבק הזה, ושהכאב עצמו יכול להפוך להיות השער אל האמת הפנימית שלנו. אז אם היינו צריכים לזקק את כל המסע הזה ל3 נקודות, אלו יהיו הנקודות. קודם כל, האומץ להתחיל לחקור. אחר כך, הנכונות להישאר עם מה שמוצאים, ובסוף, ההכרה שהחיפוש האמיתי, המשמעותי, מתרחש בעולם הפנימי. ונסיים עם שאלה שמחזירה את המבט מהניתוח הזה ישר אלינו פנימה, אל העולם הפנימי של כל אחד ואחת. אחרי שראינו מה הכוח של שאלה יכול להיות, אולי השאלה הכי חשובה היא זו שעולה מתוכנו, ממש ברגע זה.